בסדר, אל תתחסן, שב בבית. אל תצא מן הבית עד שתיגמר המגפה. אם יצאת החוצה, אתה רוצח. אתה פשוט רוצח. אתה יוצא למכולת עם הזכות הזאת על גופך, ובזכות הזאת פשוט הרגת כמה אנשים בדרך. לכן זה לא מקובל. החוק הזה שמדבר, חוק זכויות האדם שמדבר על ריבונותו של האדם על גופו, לא חל בשום אופן כשיש מגפה. סך הפטירות בכלל בישראל, כולל קורונה, כולל הכל, תואם את הממוצע הרב שנתי. פחות מתים בישראל מאשר בשנים קודמות. אני חייב לשאול אותך גם מהצד השני, פרופסור ברבש, בסוף לפי כל הנתונים, יש פחות מתים השנה מאשר... ירידה במספר המתים יחסית לממוצע הרב שנתי. שאז אתה הופך להיות חלק מציבור גדול, ואותה ריבונות שלך על גופך היא חלק מהריבונות של הציבור על חייו שלו. זהו, ולכן אני אומר, אלה שלא מתחסנים היום, חוטאים חטא גדול לסביבתם, לארצם, לחבריהם, לידידיהם, למשפחותיהם, חוטאים חטא גדום. זהו. לפני שהבנתי, אדם שמתחסן הוא עדיין יכול להעביר את המחלה, כך שהוא ממשיך לחטוא גם אחרי שהוא התחסן. כן, אבל אם הוא מעביר אותה, הנתונים, הממדים הם אחרים. אנחנו צריכים להאמין שכך. צריכים להאמין שכך. אתה התחסנת, אתה הולך עם מסכה, נכון? כן, אני אומר, אבל... אתה עדיין יכול להעביר את המחלה. אני רוצה לסמוך על משרד הבריאות, על כל רופאיו, על כל מדעניו, על כל ידעניו. רוצה לסמוך עליהם שברגע שזה עבר גם את המערכת האמריקאית, זה לא, אתה יודע, זה לא סתם. עורך דין אייל חכו ממשרד הבריאות הוא האיש שאחראי שלא ימכרו לנו סיפורי סבתא. פועל במהירות וביעילות מרבית לעצירת השפעת. מותר להם לכתוב את זה? לא, אסור להם לכתוב את זה. מה עושים? מה עושים מה? מה עושים עכשיו? אתה משרד הבריאות, אתה אחראי שהם לא יטעו את הציבור. אני פועל כאן איך שאני פועל. עזוב, אתה מוציא אותי לא בסדר. למה? אתה הרגולטור, אתה אחראי על הטעיית צרכנים במשרד הבריאות? למה הפרסום הזה, שלטי חוצות באיילון, ג'ינגלים ברדיו, פרסומות תחת כל עץ רענן, מנצלים את זה שהציבור בישראל בהיסטריה מהשפעת? אתה הרגולטור של זה, למה זה לא קרה עד עכשיו? טוב, יאללה, מספיק. עזוב, גייסת אותי, אני לא... תשאל אותי שאלות כאלו, אתה יודע שאני לא יכול לעשות כלום, אז מה אתה שואל אותי את זה? למה אתה לא יכול לעשות? כי אני לא יכול לעשות. משרד הבריאות לא אחראי למנוע פרסומים כאלה? מה זאת אומרת? אני לא מבין, באת... סליחה, אל תצלם אותי, אני קורא לביטחון, די. מה, מותר לשאול רק שאלות טובות? בשלב הזה יוצא חכו מהחדר למסדרון הסמוך ומתקשר לקולגה.
מה העניינים אתה במשרד? רק הוא מפנה את תשומת ליבו של הקולגה לפרסומים האסורים של בוארון, אבל שימו לב מה באמת חשוב לו שיקרה. אני רוצה להגיד להם שיורידו את זה לפני הכתבה, בסדר? ואז הם גם בסדר יהיו. שלח לו את זה עכשיו בוואטסאפ, תגיד לו תוריד את זה, הולכים לעשות עליך כתבה. זה הכל. אני רוצה לדפוק את העיתונאי פשוט, אני רוצה להוריד את זה לפני הכתבה שלו. יאללה, ביי. מה אומרים? לא אומרים. אם זה נכון, אז מה שהתקשורת צריכה להציף עכשיו שוב ושוב ושוב, אם מה שאת אומרת זה מה שהיה. אז התקשורת צריכה לגרום לזה שהוא יעוף. אם זה נכון, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה, אני לא מכיר אותו ולא מכיר את המקרה. אתה מבין? אחר כך גם הוא התקשר לחברה הזאת, והוא אמר, תקשיבו, תורידו מהר, הקליטו אותו במצלמה, תוריד את הקטע הזה של המחקרים הקליניים, אני רוצה לדפוק את הכתב. גם זה צוטט. וזה ברשת. אנחנו מדברים פה על שחיתות ברמה כל כך שורשית, שימול הפרצוף שלנו. אלה האנשים שאמונים על הבריאות שלי ושלך. אלה האנשים שאומרים לנו עכשיו, אם אתה לא תזריק את זה, אתה לא תכנס למסעדה, אתה לא תכנס לפה, לא תכנס לשם. את מדברת עכשיו על החיסון. הרי אנחנו פה מדברים על להשתיק מישהי ש... כן. כל הניסוי בבני אדם הזה, מבחינתי, זה הטעיה אחת ענקית של הציבור. איך סותמים את הפה לרופאים? אנחנו לא ממליצים בכלל לציבור ללכת עם מסכות. המסכות האלה יכולות להפוך להיות מצע טוב לווירוסים להמשיך ולגדול בהם. הן נרטבות, הן חמות, הן לא נכונות. כן, זה מה שאמרו בכירי משרד הבריאות וראש הממשלה רק לפני שבועות אחדים. העדויות המחקריות שיש לנו היא שמסכות בציבור הרחב לא מורידות הדבקה. אני סוחב טישו כל הזמן. אתם לא צריכים מסכות, זה מספיק. אבל אז הגיעה תפנית בעלילה. יש דרך בטוחה יחסית להגן על עצמנו ולהגן על אחרים, וזה באמצעות מסכות. אפשר פשוט לקחת חתיכת בד, שתי גומיות. עכשיו כל האנשים האלה שמסתובבים פה, גם באולפן, גם ברחוב עם כפפות ומסכות. אני לא מציעה להם לעשות את זה, אני עוד לא חבשתי מסכה פעם אחת. המסכה וההיגיינה ושני המטר הם אלה שיכולים כרגע לעצור את ההדבקות. המסכות האלה יכולות להפוך להיות מצע טוב לווירוסים להמשיך ולגדול בהם. מבקשים מכם, אזרחי ישראל, את כולכם, לחבוש מסכות במרחב הציבורי. אתם לא צריכים מסכות, זה מספיק. המסכה בולמת את הנגיף. אתם לא צריכים מסכות, זה מספיק. המסכה בולמת את הנגיף. אתם לא צריכים מסכות, זה מספיק. אתה הבאת מסכה כדי להסביר לנו למה אסור להסתובב עם המסכות האלה. נכון, למעשה... תסביר את זה, כי אני נשבע לך אנשים בהיסטריה עם המסכות האלה. אז בוא נעלה ראשית על המסכות ואז על הכפפות, בבקשה. בנושא המסכות יש דווקא אמירה מקצועית ברורה. אנשים שמסתובבים ברחוב, אין שום תועלת מוכחת בכל המחקרים שנעשו עד עכשיו, שעטיית מסכה הכירורגית או מסכה אחרת, עוזרת באיזושהי צורה למנוע הדבקה. זה לא נחוץ, זה לא נכון. אפילו יותר מזה, יש שאומרים שהחזקת מסכה כזו על הפנים אפילו מסכנת אותך. המסכות נועדו לאנשי צוות רפואי. מקווה שלא התבלבלנו במסכות. לא, סתם, זה חסר משמעות. מקווה שלא התבלבלנו במסכות. סתם, זה חסר משמעות. את הנתון על 70% אמינות של ה-PCR? לא, אבל ראיתי את הסיבות שיכולות להוריד את התוקף של ה-PCR. טוב. לאוכלוסייה הכללית מסכות לא יעילות, זה אפילו עלול להזיק. מי אמר? אני. בנקודות אחרות אני יכול להגיד לך שהמסכות נוצר כאילו מדחיפה שלי מלמטה, שהגיעה עד למסך. טוב, עובד עליי. סליחה שאני מגיב זה דחיפה שלך? כן. לא רק אני, גם חשבנו שזה איזשהו משהו שבסוף היתרון עולה, ואני חשבתי את זה באמת, שיניתי דעת. 13 שנים במשרד, קשה להמשיך הלאה, אני מחפש את עצמי, וזה גם טוב להחליף כוחות בתוך המשרד, אתה יודע, זה בסוף אנשים מתקבלים בקונספציות שלהם. אני כבר עובד על זה, כאילו, מזמן אני חושב על זה, כאילו. מה הצעד הבא? שבתון לאקדמיה, כן. כבר כמה שבועות שפרופסור סיגל סדצקי גלגלה את התסריט הזה בראשה, לשים את המפתחות על השולחן. היא התפטרה בגלל שלדעתה לא קיבלו את עמדתה הרפואית ואת המלצותיה, וזה לגיטימי. אני יודע בוודאות, גם אנחנו וגם חברים אצלנו שהם בכירים מאוד במשרד הבריאות, לא היו נגישים לא למידע על התחלואה, לא לדיונים שבהם התקבלו החלטות גורליות, הם לא שותפו. ונראה שפתאום כולם מתיישרים בקו אחד והולכים לכיוון מסוים. למה? במדינת ישראל, בהחלטות הקרדינליות, כמו המשפט עשה לך רב,
אז הממשלה בחרה לעצמה סלע מומחה, ובחרה את המומחים שנוחים לדעתה, לא רצתה לשמוע את האמת, לא רצתה לשמוע את העמדה המקצועית, וכן, כמו שיש שומרי סף בתחומים אחרים, יש שומרי סף בתחום האפידמיולוגיה ובריאות הציבור, ומחקו. רבים כעסו עליה, רבים דיברו על הריכוזיות שלה, על העובדה שלא התייעצה עם גורמים בתוך המשרד, ששמרה את הנתונים הקריטיים לעצמה. היא לא שיתפה את אחד הגופים המשמעותיים ביותר בהחלטות, את הצוות לטיפול במגפות. היא לא שיתפה את המרכז האיכותי שיש לישראל לבקרת מחלות בנתונים, ולא השכילה לנהל נכון את המערכת. אני סבורה שלעת הזו השקעת המאמצים במודל הסגרים לא יוביל לתוצאות הרצויות. אחרי 5 שנים בתפקיד מנכ"ל משרד הבריאות, אלא אם יהיו הפתעות בלתי רגילות בסוף השבוע הקרוב, ולכו תדעו, ביום ראשון מנכ"ל משרד הבריאות החדש יהיה חזי לוי, ולא משה בר סימן. חיסונים עברו בדיקות בטיחות מחמירות וקיבלו את אישור FDA. החיסון נגד נגיף קורונה שאושר ב-FDA, חיסונים המאושרים לשימוש בישראל עברו בדיקות בטיחות מחמירות ביותר וקיבלו את אישור FDA. שלום, וברוכים הבאים למוקד משרד הבריאות. למידע בנושא תעודת מתחסן וחיסוני קורונה, הקש 1. למידע בנושא... לידיעתך, חלק מהשיחות מוקלטות לצורך בקרה ושיפור השירות. אינך מועבר לנציג שירות. בריאות שלום, דבר יואב, איך אפשר לעזור? שלום. יש לי כמה שאלות בנוגע לחיסון, לקורונה. אוקיי, כן. רציתי לשאול אם זה מאושר על ידי ה-FDA, ובאתר שלכם באמת כתוב שזה מאושר. אבל כשאני הולכת לאתר של פייזר, וזה הפנה אותי לאתר של ה-FDA, ורשום פה ב-FDA, אני אקריא, אתה מבין אנגלית, נכון? לא, אוקיי. אז ככה, רשום, what is the Pfizer COVID-19 vaccine? אז הוא אומר, the Pfizer COVID-19 vaccine is an unapproved vaccine that may prevent COVID-19. אז הוא אומר, there is no FDA approved vaccine to prevent COVID-19. אז ככה, אני לא חושב שזה מאושר על ידי ה-FDA. מה שכן אני יודע זה שזה מאושר רק בתוך ישראל בתור משהו שהוא מוחלט. מה שכל מדינה אחרת לעצמה. אנחנו לא מקבלים כל מידע שמגיע ממדינה אחרת. אלא אם כן זה מצורף באישור של רופא ישראלי. הבנתי. אז כאילו משרד הבריאות כאילו מאשר את זה בשביל המדינה שלנו. כן. שאושר ב-FDA וקיבלו את אישור FDA. וקיבלו את אישור FDA. זה לא, אתה יודע, זה לא סתם. זה אנשים שיודעים מה שהם עושים, זה אנשים שהחליטו מה שהחליטו, ואני רוצה לסמוך על זה, כי אחרת אנה אני בא. מסכים איתך שיודעים מה שהם עושים, אין ספק, הרופאים יודעים הרבה מאוד. לא יודעים הכל, הם יודעים הרבה מאוד. אנחנו מגלים גם רופאים, בלניאדו למשל שראיתי, שלא מתחסנים. רופאים, לא רבנים. רופאים שלא מתחסנים. אני לא אומר, דיברנו על הכאוס רגע מקודם, ואני הסכמתי איתך במערכת החינוך, אני חוזר לפה. יש תוהו, יש כאוס של אי-ודאות בכל התחומים. אי אפשר לבקש שזה יבוא רק בחינוך ובביטחון, זה מגיע גם לעניין החיסונים. ובשל הכאוס הגדול הזה, שהוא כל כך גדול, זה לגיטימי. שבבלבול הזה אנשים לא ידעו, ואז זה בסדר שישאלו שאלות ויהיה בלגן. ודווקא מה שקורה עכשיו מתוך הכאוס, יש יותר הבהרה, כי אתה לא יכול, אין כפייה ברוחניות, אין כפייה בחיסונים, אין כפייה במשהו לגוף, לכן אתה לא רוצה שיקחו חיסונים בכפייה.